אתה בדקת כולם פה? לא, לא כולם פה. למה לא? בענן הלך להביא. איפה הסיני עשיתי את זה? סיני עשיתי את זה. לא, לא, לא. חבריה, יש בקשה מההחזקה של בית ספר שדה. למיקו אתה מפריע. רגע, עוד לא התחלנו. יש בקשה מההחזקה של בית ספר שדה להוריד את כל המכוניות שעלו להוריד ציוד, להוריד למטה בסוף המסלול. המקום מעלה איסיים. אני מבקש, היו לי עוד שני שותפים, אורלי ועופר. בבקשה. אבל אולי נעשה את זה, אני לא זוכרת. ודאי שאת לא זוכרת, תזכרי. זה ממש איבה. לא, מהם עליי כבר חודש באימיילים שוב. אני אצור, זה אופר. הבנתי. יופי. אנחנו עלינו לבעלי עסקים. למה? זה היום תצפית. יום תצפית, מילה במילה, כלשונו. יש לי את הכיתוב האמיתי באוטו. הכתב לא הכי ברור, העלינו את זה על הדפסה. יום תצפית, המקום מלא עסקים. אורלי. כאילו מתכוון לנסוק ובסוף הוא מתחרט. ראית איזה תנועה יפה הוא עושה, אורי? הוא מתמתח כמו כל אחד. אם הייתי יכול להתמתח בטיסה. עד שאתה קם ומתמתח, אתה כמו רונן. לא, זה בסדר כשאני קם. 07 או 30, 3 נשארים מעל מצפה ערוגות, 2 נשארים מעל הר אבישי. אני בדרך כלל כתבתי, שני אלה דיברו ביניהם בשלפות. אתה מצלם ומדבר, לא עושה כלום. 0735, נשר אחד עולה משמאל למצוק הר אבישי כלפי מעלה. 0736, שני נשרים מגיעים מצפון להר אבישי, מכיוון ערוגות ומצטרפים לשלושת הנשרים שכבר דועים מעל ההר. 0738, נשר אחד עובר מעל ערוץ ערוגות. תגיד מה שתית. בדיוק מעל ראש מלאקסי. 0742, הנשר הבודד חוזר לכיוון הר אבישי. 0745, 7 נשרים עולים מעל הר אבישי. 746, הנשרים מתפזרים וגודשים למערב, מאחורי ההר, שני נשרים לשמאל ההר. 0749, בז מצוי ליווה נשר אחד מהשניים, אך לא תקף אותו. איך שהם יפים, שיגעון. רגש, אופר, רגש. מהר. איך שהם יפים, שיגעון איתם, זה כל כך יפה. איך שהוא משתלב ברוח ככה, זה משהו נפלא. אויש, כזה כיף לו. למי? מה הוא עושה שם? וואו, יש שם המון. 4, עופר מתחיל לספור. 8, 11, 4, 8, 11, 4, 7, 12. 3, 6, 9, 12. איך הם עברו כולם בלי שראינו? 3, 6, 9, 13. ניתן. 3, 6, 9, 12, 13. נכון, אורלי? 1, 2, 3, 4, 14. 0754, 15 נשארים, 200 מטר מערבית למצפה ערוגות. אלי, זוז מהצל שלי. מה אתה חושב לעצמך? לא פה. חשבתי כבר לחשוב. זה מתאים גם פה. זה כמו בהגדה, מדלגת לכל. זה אוכל קשה. נורא קשה לספור, אני לא יודע לספור. 4, 8, 10, 15. אלי, תן לי את המשקפת. 3, 4, 8, 9,
10, 11, 12, 13, קודם ראיתי 15. איפה הם באמת? ממש מעניין. רגע, יכול להיות שהם ירדו על משהו מבחינה ספקולטיבית. ויש שם עוד אחד יורד למטה, 2 יש שם. אלי, תן את המשקפת. 8, 13 נשארים, מתרוממים שוב מעל אותו מקום, 1 מטר מערבית במצפה ערבות, 0801, נשר אחד עובר מתחתנו, 0805, 7 נשארים הגיעו מדרום, מכיוון נחל חבר, חוצים מזרחית ליסיים ועולים מעל ערוץ נחל ערבות. 0808, 7 הנשארים גדועים, 150 מטר צפונית לערב ישי. 08:15, 6 נשארים מערבית למצפה ערבות, 10 נשארים בין ערב ישי לערוץ נחל ערבות. הנשרים האלה יכולים להגיע לכל כך הרבה מקומות שאנחנו לא יכולים. בואי ננסה לא לשתות ולא לעשן. עכשיו פה היה, בשלב הזה כנראה נהייתי עם המשקפת ואורלי כתבה, כתב ידה הופיע. 0820, 31 נשרים בטרמיקה, מעל 200 מטר מערבית למצפה ערוגות. 0823, מתחלקים לשתי קבוצות, קבוצה אחת מתרוממת מעל המפל הגדול, 11, הימנית במקום הקודם, 20. 11 נשארים 10. רגע, עכשיו אני אומר. עופר, הקבוצה מימין בורחת, תשמור. תחבר עליי. אתה רואה את הפרס מצד ימין? אני לא מתכוון לוותר עליו בשלבים האלה. 0832. זה אני, כתוב מכאן שהוא כתב היד שלי. ראיתי אורלי. 0832, 7 מהנשארים, 7 מהקבוצה השמאלית, ה-11, פנו צפונה וריחפו מתחת לקבוצה הימנית, אליה הצטרפו 0833, 4 הנוספים מקבוצת ה-11. 0834, 7 הנשארים עדיין נפרדים משאר הנשארים, 0835 מצטרפים. ועכשיו ציינתי בסוגריים, אורלי הלכה לכיוון האוכל וחזרה. אלי, זוז מהצד שלי, מה אתה חושב לעצמך? מה את חושבת, שזה קפצונים? אלי, אתה רואה איזשהו פרס בטווח ביטחון? הנה המתכ"לניק, הנשר הסייר, הוא ממש מות הגור. היה נשר סייר, הוא קרא לו המתכ"לניק, הוא ממש... אוי, הנה מוטה, איפה מוטה? הוא מגזים אלי היום. אוי, מוטה זה שם לא יפה. אלי, שלח מבט לכיוון הקיבוץ, אולי יש שם איזשהו פרס. אתה בטח רוצה לדחוף אותי למטה. אלי, אנחנו רושמים היום את התצפיות בדף של התצפיות המיוחדות. מצידי, אבי שחר יכול לקפוץ לי. אבי שחר היה הפקח של הרשות. שוב כתב ידה של אורלי. כך, במילים האלה. כמה יונות יש שם? בושה. היי, שמעתם את הקרב? 10:30, 2 סלבים, מחז דלל, 15:00, נחליאלי לבן בשטח בית ספר שדה. זה מה אמיתי, תזהי כתב ידך, יש כאן גרפולוג בקהל? איפה...